הפודקאסט מעלים הילוך עם אורן רוזנשטיין מוגש מטעם סמלת, יבואנית רכבי היוקרה והשטח המובילה בישראל. האורח שלנו בפודקאסט היום הוא סבסטיאן ריי. בניגוד לאיך שזה יכול להישמע לפי שמו, הוא לא נגן ג'אז, אין לו להקה, הוא מדריך טיולי שטח ממונעים, ויש לו גם אתר מסלולים.נט. שלום סבסטיאן. אהלן, שלום אורן. אז בוא נתחיל ממש מהבסיס למי שהוא לא מהתחום הזה. מה כיף בזה? וואו, אתה יוצא לשטח, כן. רואה את המדינה היפה שלנו, נחשף למקומות שלא היית מגיע אליהם ברגל או עם רכב רגיל, והמשפחה, הילדים, חוזרים מחוויות לספר לכולם. אבל נסע, הגיס שלי, לקח את המשפחה שלו, שכר, כי אין לו ג'יפ משל עצמו, שכר רכב, יצא לוויקנד, חזרו מותשים, כאילו הלך ברגל במדבר סהרה 40 שנה. כן, זה עבודה. זה לא קל. לא, זה עבודה. אתה יוצא, אתה צריך לבנות מסלול, אתה צריך לנווט, לראות שאתה לא טועה, אתה צריך לפני זה לעשות תחנות של אוכל, של בגדים, אם אתה יוצא לכמה ימים, אוהלים, זה הפקה. הוא דיבר גם על האתגרי נהיגה, הוא אמר שיש מקומות שאתה מזיע כמו נהג מרוצים מרוב שזה מפחיד, וגם היו מקומות שהיה צריך לבנות כל מיני מעברים למכשולים. כן, בהחלט. הנופים הם משתנים, גם מבחינת העונות, שאתה יוצא לשטח, אתה מקבל מסלול, אתה על המפה, אתה לא רואה מה קורה, פתאום יש מדרגה שנוצרה בגלל סחף, אתה צריך לבנות עכשיו אבנים, אתה מתחיל לעבוד כמו עובד בניין לפעמים, בונה ממש מסלול לרכב, תלוי איזה רכב יש לי. בסופו של דבר אנחנו רוצים לשמור עליו. ומי סוג האנשים שנהנים מזה? כולם. כן? כולם. אני לא מכיר אדם שיצא ולא נהנה מחוויה. צריך שוב להתאים את החוויה, יש אנשים, שוב, כמו שהוא אמר, יש חוויות שהן אקסטרימיות יותר אתגריות, ויש מסלולים גם של שבילים יחסית פשוטים, שבטח נדבר על זה אחרי זה בהמשך, אבל אתה בסופו של דבר, זה יכול להתאים לכל אחד. אז ההמשך הגיע, בוא תמליץ לנו על כמה מסלולים, מה יש בכל אחד, איזה סוג מכונית צריך לכל אחד, דבר. אז ככה, אני ריכזתי 5 מסלולים שלדעתי הם הכי טובים, שאני מאוד נהנה ויכול לעשות אותם, כמו השיר הזה שאתה שומע, אתה יכול לשמוע אותו בלי סוף כל הזמן, על אותו רעיון. אצלי זה אפריקה של טוטו השיר הזה. כל אחד בשיר שלו. נכון. אז המסלול הראשון הוא נחל תבור. נחל תבור באזור הצפוני יותר של המדינה, המערבי, אזור של רמות סירין. יש מסלול של בערך 28-30 קילומטר. הוא מתאים לכל סוג רכבי השטח. רכבים רכים לדוגמה, כמו פורסטר או קרוסטרק, או לרכבים קשוחים, כמו רנגלרים לדוגמה. המסלול עצמו הוא מסלול של נחל תבור, הוא מסלול שהוא זורם כל השנה. כל השנה יש בו מים. יש בערך 7-10 בערך חציות של מים עם הרכבים. המון פינות שכשוך, המון פינות ישיבה בצל. מסלול שהוא עמוס גם רגלית דרך אגב. אבל עם הרכב, אני לא עושה ברגל 30 קילומטר. עם הרכב אני עושה 30 קילומטר בכיף, רגוע, אני לא בלחץ, אני יוצא קצת מאזור של גזית, נכנס לתוך הערוץ מאוד מהר של נחל תבור, רמות סירין מסביב, יש שם להקות של צבעים, יש שם המון צמחייה, הוא ירוק כמעט כל השנה. גם הצהוב שם הוא אחרת, הוא נראה כמו טוסקנה. הזרימה של המים לא מגיעה לפעמים לרמה גבוהה מדי. גם בחורף לדוגמה, שהזרימה היא יותר גבוהה, עדיין המעברים הם קשרים, אפשר לעבור בהם, אין שום בעיה, לא צריך דרך אגב במסלול הזה לבנות שום דבר. ולקראת סוף המסלול אנחנו יוצאים... שאני לא יודע אם זה יתרון או חיסרון, כי אתה יודע, אנשים רוצים לבוא ולחוות את כל החוויה, אבל בסדר. אבל פה החוויה היא באמת מעצימה, אתה רואה, אין לנו בארץ המון מסלולים ירוקים שהם זורמים כל השנה. הוא כל השנה רטוב. בסוף אנחנו עולים דרך מעלה כוכב הירדן לפארק לאומי כוכב הירדן, שם יש לי תצפית מדהימה שאתה מקבל את כל עמק הירדן בצורה מדהימה, אפשר ביום טוב שאין באובך, אתה יכול לראות גם לכיוון צפון את הכנרת, מקום לפיקניק, אפשר שם לבלות, אפשר לעשות שם קמפינג אחר כך, אפשר להיכנס לגן הלאומי עצמו מי שרוצה, ומי שלא, יורד לכביש הבקעה, ויוצא לכיוון צפון או דרום, תלוי איפה שהוא גר. אחד המסלולים היפים שיש. ומעבר לזה שאתה יכול לצלוח 30 קילומטר בכלילות, ולראות באמת את כל ההיקף, יש איזו אטרקציה שאתה יכול לראות רק אם אתה מגיע על ג'יפ, ואם היית הולך ברגל לא היית יכול לראות? בדרך כלל שעושים את המסלול הזה ברגל, אז מסיימים את נחל תבור, וממשיכים ברגל, מקום שאפשר להיכנס בו רק ברגל, עד לכביש למטה, עד כביש 90.
אתה לא תעלה עכשיו כמה קילומטרים בזווית מאוד קשוחה ברגל, באמצע היום או לקראת 4-5, אחרי שהלכת לפחות 5-6 שעות עם הרכב, אתה פשוט עולה בלי שום בעיה, ואתה מקבל נוף, אם זה בשקיעה לדוגמה, מדהים, מדהים של המדינה, מצפון עד דרום, ששוב, אפשר לזכות ולראות את הנוף הזה, אם תבוא מהכביש מסביב, תעלה עם הפרייבט, תראה את הנוף, איזה יופי. אבל לעשות את כל המסלול, בסוף להיחשף לנוף כזה, זאת החוויה. זאת החוויה שאתה נהנה אחרי שעברת מסלול שהוא לא קל והוא לא קשה. ואם אני רוצה להגיע לשם עם ג'יפ, אז אמרת בעצם כל סוג של ג'יפ יתאים שם. כן, המקום הזה הוא מתאים לרכבים רכים ולרכבים קשוחים. בכל העונות דרך אגב, יש מקומות שאנחנו לא יכולים לעבור בכל עונה. פה גם שיש לי זרימות, אז אני אזכה לראות את המקום בקיץ שהוא צהוב, שדרך אגב, אם אני לוקח את יולי-אוגוסט, יש מקומות שאני אגיע לסוף המסלול, לתצפית, לכל עמק הירדן, אז לפעמים אני יכול לזכות שם ולראות גם שדות של כותנה. אז אתה רואה פתאום מקום מדהים, ששוב, אפשר לראות את זה גם בלי ג'יפ, אבל אתה צריך לעלות מהכביש למטה למקום הספציפי. אתה לא נהנה מכל הנוף ומכל היופי הזה לאורך כל היום. טוב, בוא נעבור למסלול הבא. מה עוד אתה אוהב? המסלול השני זה מסלול קצת אחרת. זה תחום אחר, זה מסלול שהוא קשוח. הוא מתאים לרכבים כמו רנגלרים, רוביקונים, שזה רנגלר שהוא מאוד קשוח, שזה שביל הגולן על השלוחה המזרחית של הכנרת. בעצם זה מסלול של 37 קילומטר, שהוא טכני, הוא אתגרי, הוא מתאים דרך אגב גם למשפחות, גם לילדים, אין זה בעיה, אם הילדים רגילים לטייל, אבל זה מתאים לאנשים שמחפשים אתגר. אני בעצם מאזור של חוף גופרה, מטפס מזרחה על השלוחה, עד לשביל הגולן, דרך שביל בעצם שהוא מקביל לנחל בני יהודה, מגיע לשביל הגולן, ואני נוסע עם שביל הגולן כל הזמן צפונה, ומתחבר פה ושם לעוד כמה שבילים, שכל המסלול הוא אתגרי. לאורך רוב המסלול יש לי את הכנרת משמאלי, מימין את כל נוף הגולן, שהוא מסלול נורא טכני, נורא אתגרי. מה האתגרי בו? מה האתגרים? זה מסלול שבעצם יש לי מעברים של סלעים, טיפוס על מדרגות, שיפועי צד, זה 37 קילומטר, ואנשים אומרים, רגע, 37 קילומטר, 6-7 שעות. למה? הנסיעה היא מאוד איטית, ושמדברים על משהו שהוא מתיש, לנסוע ברכב, על סלעים כל הזמן, לרדת, לבנות, להסתכל אם אני עובר, לא עובר, יורד מישהו אחר, לכוון את הרכבים. זה מסלול שהוא לא קל בכלל. כמה ניסיון צריך נהג? הבנו שבמסלול הראשון, גם אם זה נהגים מתחילים, מקום טוב להתאמן. עזוב רגע את הרכב, אמרת שצריך רכב ברמה יותר גבוהה, רמת הנהג, מה היא צריכה להיות כדי שלא יהיה פוגרום? צריך בעצם נהג שזה לא המסלול הראשון שלו, שהוא עשה אולי איזו הדרכה או שתיים בתחום השטח הטכני, ויש המון אנשים שמעבירים, הוא צריך לעשות כמה מסלולים לפני זה. כמה מסלולים הופכים אותך זה לא כמה מסלולים, זה עד כמה אתה לומד. לפעמים אתה יוצא למסלולים ואתה עושה את מה שהמכוון אומר לך, ואיזה יופי, עברתי. לא נהגת, עשית מה שאמרו לך. אבל כשאתה בא ושואל שאלות ואומר, רגע, למה ככה? מה הזווית הנכונה? למה לא מפה? ואתה מקבל תשובות, ככה אתה לומד. זה יכול לקחת בן אדם שמטייל, בן אדם ממוצע שמטייל פעמיים בחודש. אז יש של כמה חודשים, חודשיים, 3, אם הוא מקפיד, אין עם זה בעיה. ושוב, אם אתה יוצא עם קבוצה, עם מדריך מקצועי, אז גם פעם ראשונה לשטח אתה יכול, אין עם זה בעיה. הבנתי, זאת אומרת שאם אתה מגיע עם מדריך בטיול מאורגן טוב, אז אתה גם אם אין לך ניסיון, זה דרך טובה ללמוד את התחום. דרך אגב, אני תמיד אומר, אנשים יוצאים איתי לטייל לפעמים, ואומרים לי, אבל תשמע, זה טיול ראשון. אני אומר להם, יותר טוב. ואומרים לי, למה? אני אומר לו, כי ככה אתה מקשיב למה שאומרים לך, ואתה לומד גם תוך כדי. מעבר לזה, אני בכל זאת מעדיף ללמד את האנשים, ושילמדו, והם באים בסופו של דבר אומרים, תשמע, כל הכבוד שאתה מלמד, אמרתם, חבר'ה, אני עושה את זה בשבילי, שאתם תדעו יותר טוב, לי יותר קל, ואנחנו נוכל להתקדם הרבה יותר בביטחה ובצורה נכונה. זה גם ישראלים. בטיול החמישי שהם עשו, הם כבר באים ללמד אותך. תשמע, שאני מעביר הדרכות, אני אומר להם, אני אלמד אתכם לנוע, אבל בעיקר אני אלמד אתכם שתי דברים שלנו כישראלים אין, שזה סבלנות ואורך רוח. על זה אנחנו מתאמנים בעיקר. בוא נעבור למסלול השלישי. כן, אז המסלול השלישי הוא מסלול שהוא גם מסלול קצת טכני, ברמה יותר נמוכה ממה שדיברנו עליו, שהוא יכול להיות לדוגמה מסלול הכנה.
נחל פרצים עליון, או שביל פרצים עליון. בעבר הוא היה שביל שבנו אותו בעצם כשביל לאימונים של הצבא, בעבר הרחוק. עם הזמן הוא נשאר שם מחוץ לשמורת טבע, והופך להיות מסלול נורא טכני. איפה זה בארץ? הוא מתחיל בעצם מאזור של צומת זוהר, קצת לפני צומת זוהר בים המלח. בעצם אני עושה אותו גם כמעגלי. אני נכנס לתוך השטח, נכנס לשביל פרצים עליון, שביל אחד אי אפשר לטעות, לא ימינה ולא שמאלה, מסלול טכני. אני נוסע על חברים, שבאזור ים המלח יש את כל החברים הלבנים בעצם של האדמה, אז אני נמצא בעצם מעל החברים ורואה את כל הנחלים, מראה מדהים שהוא מאוד ייחודי רק לאזור הזה בדיוק, של ים המלח. אני מטייל כל הזמן למעלה, יורד קצת לנחל פרצים, עולה חזרה, שוב, כל הזמן לאורך החברים המדהימים האלה ומעברים טכניים, ששוב, מדרגות, שיפועי צד, זה לא חוזר על עצמו, זה פשוט שונה. זה אותם מעברים, אבל הנופים הם שונים, האתגרים הם אחרים. בסוף, כשאני מסיים אותו, אז תלוי בזמן שלקח לנו, אני ממליץ, וזאת המלצה, לשלב את זה עם נחל סדום. נחל סדום הוא ייחודי בעולם, בעצם יש לנו את הר סדום, שהוא עשוי רובו ממלח, ועם הזמן נפתח נחל באמצע. הוא שביל קל של 8 קילומטר, שאת החלק הזה כל רכב יכול לעשות. הוא נורא מפותל, עם קירות גבוהים, מאוד יפה. שאני טייל שם לדוגמה עם הילדים שלי, אז איך שאני יוצא, הם יורדות, מלקקות את המלח, מלקקות את ההר. לפעמים טעות מלקקות חול. ולפני החיבור בין שניהם, יש את תצפית הר סדום. בעצם אני עולה על הר סדום, ויש לי תצפית לכל אזור ים המלח. רואים גם את צפון ים המלח, ביום טוב רואים צפונה את מצדה, וממול יש לי את הרי מואב של ירדן, אזור מדהים. וזה גם אזור שבגלל תנאי מזג האוויר הלא קלים שם למטיילים ברגל, יש עדיפות, אני מעריך שיש עדיפות גדולה לטיול שטח. יש עדיפות לטיול שטח, שבקיץ, כי תשמע, גם עם הרכב עדיין אנחנו יוצאים החוץ, אנחנו לא רק בתוך הרכב. אז בקיץ לדוגמה, זה מסלול שניתן לעשות אותו, את החלק של נחל סדום בלילה לאור ירח מלא, בגלל החברים שהם לבנים, בעצם אפשר להיכנס לנחל, לחבות אורות, רק אורות ערפל או חנייה, כדי שיהיה לנו קצת תאורה. בשלב מסוים אפשר לחבות את האור שהירח בסביבות השעה 12 מעל הנחל, ואתה רואה מחזה מדהים, לבן, אפשר לנסוע כמעט בלי אורות לגמרי, מחזה מיוחד. אוקיי, אני לא חושב שאפשר לנצח את החוויה שתיארת עכשיו, אבל בוא נעבור למסלול הרביעי. המסלול הרביעי זה מסלול, שוב, זה אמרנו שזה מסלול שאפשר לשלב אותו גם רכבים רכים יחסית. אנחנו עוברים דרומה יותר לנחל צין. עכשיו נחל צין הוא אחד הנחלים הגדולים בארץ, הוא מגיע עד לאזור הנחלים הגדולים באילת. אנחנו מתרכזים בחלק הראשון שלו, אזור של נחל חצרה שמתחבר לנחל צין, יש שם את מפלי צין, זה קצת אחרי 5 דקות נסיעה אחרי צומת הערבה. אנחנו בעצם יש שם שלט נחל צין ימינה, אנחנו נכנסים לנחל חצרה שהוא מחבר אותנו מיד אחרי 10 קילומטר בערך, 10 קילומטר. מגיעים למפל צין, מפל צין הוא אזור מאוד מוכר, הוא בתוך שמורת טבע, אסור לישון שם, אבל בזמן של שיטפונות, זה אזור מדהים לחכות לגל ראשון, וגם בטיחותי. וגם בטיחותי כמובן. בשיטפונות בטיחותי? לפני שיטפונות אפשר להיכנס לשם. אין לי שיטפון מצומת הערבה לכביש הערבה. בדרך כלל המשטרה חוסמת את צומת הערבה. מי שמצליח לעבור 5 קילומטר, יש כניסה לנחל צין. אנחנו תמיד גבוה שם. אנחנו לא נכנסנו פנימה לשטח. יש שלט כניסה לשמורת טבע. שם נמצא מפל צין. עומדים בצד ומחכים, או שיש מזל או שאין מזל, השיטפון לא בא אלינו, זה מפל עצום שהכל, נקיק עצום שהכל מתנקז פנימה, ומי שלא ראה, אני ממליץ שוב, עם מי שמכיר, לא לעשות את זה לבד, לראות גל ראשון של שיטפון הוא מדהים. שזה גם מתחבר שזה קורה בדרך כלל באיזה חודש בשנה? מתי שיש לנו גשמים. זה יכול להיות במרץ, זה יכול להיות שלשום ירד לי גשם על הראש פתאום. תשמע, מאז העידן האקולוגי החדש, אני אגיד לך, לא אמרת עכשיו כלום, זה ממש המזג האוויר קצת התחרפן לנו בשנתיים, להקשיב לדני רופ כאילו על בסיס יומיומי. המזג האוויר התחרפן. עכשיו, המסלול עצמו, משם אני נכנס בעצם לנחל צין, הוא מסלול אתגרי, אני רץ בעצם עם הרכב לאורך השלוחות. אבל זה אמרת שזה מתאים לכל סוגי הרכבים. לא, עוד פעם. המסלול של פרצים עליון, הוא מתאים לרכבים
הוא כמעט לכל סוגי הרכבים. אוקיי. אני מחלק את זה לשתיים. עם רכב קשוח, אני אעשה את פרצים עליון, וגם את נחל סדום. אוקיי. עם רכב רך, אני אעשה רק את נחל סדום, ואם אני קבוצה עם מדריך, עם ניסיון, אני אעיז, אם לאנשים יש ניסיון, להיכנס גם לנחל פרצים. אוקיי. אבל לבד, או קבוצה שמטיילים לבד, רכב רך, לדוגמה שוב, אקס ופורסטר, לא ניכנס אותו לנחל פרצים. לנחל סדום, לכולם אני ממליץ לעשות. בוא נעבור למסלול הבא. למסלול של נחל צין שדיברנו עליו, שאני נכנס אליו עם רכב קשוח בלבד, יש לי גם אתגרים טכניים, שמה שיפה זה שיש שם זרימה של מים של המפעלים באזור, אוקיי? ואנחנו גם חוצים אותם, גבעי צין שם תמיד מלאים, רק המלצה מאוד חשובה, בגלל שאני חוצה מים שיש בה המון מינרלים בעצם מהמפעלים, כשמסיימים את המסלול, לשטוף את הצמיגים ולשטוף את תחתית הרכב, ומי שיוצא למסלול הזה משהו כן חשוב, שעושים אותו מכביש 90 לכיוון מעלה הקרבים, ששם הוא מסתיים. מעלה הקרבים פעם היה פתוח, זה כביש סלול, היום הוא סגור, אז שמפעילים שם ווייז, נוסעים לכיוון אין חצבה, וחוזרים חזרה מכביש הערבה. יש אנשים שבכל זאת עולים למעלה, אני יכול להגיד שאני מכיר זאת טוב את האזור, וההמלצה היא לא, כי הכביש מתפורר, ובסופו של דבר באנו לטייל, ואנחנו רוצים לחזור בשמחה הביתה. ממה שאתה אומר כאן, אני חושב שזה פותח נושא שהוא קצת יותר גדול, וזה האם ללכת לעשות את הדברים בעצמך, או להצטרף לקבוצות ותחת הדרכה. אנחנו ניגע בזה, אבל אחרי שאתה תסיים את המסלול האחרון. לא, המסלול האחרון הוא מסלול קליל יחסית, שהוא מתאים דרך אגב לכל עונות השנה, ואני ממליץ לעשות אותו גם ביולי-אוגוסט דווקא, שהילדים בחופש, ואנחנו רוצים בעצם גם למצוא להם תעסוקה. אז יש את עין עקב. עין עקב היא בריכה מאוד גדולה, שהיא כל השנה מלאה. יש נביאה שזורמת אליה, שנמצאת מאוד קרוב למדרשת בן גוריון. אז בעצם המסלול אנחנו נכנסים ליד מדרשת בן גוריון, יש שביל שנכנס, שהוא מתאים לכל סוגי הרכבים, לכל סוגי רכב השטח, ויש לי שילוט מאוד ברור. בשלב מסוים יש לי פנייה ימינה, עין עקב, נכנסים עם הרכב, מגיעים לחנייה, שם יש לי הליכה של בערך בין 250 ל-300 מטר לכל כיוון, בתור אחד שלא אוהב ללכת, ולחמתי 150 מטר אני נוסע עם האוטו, שם אני הולך. אתה הולך 300 מטר בערך, מגיע עם המשפחה, עם הילדים, לבריכה גדולה, שהיא מלאה, היא רוב הזמן בצל, ואתה יכול לבלות שמה חצי יום. ומבחינת הנהיגה, אבל מה... נהיגה היא נהיגה שהיא חלק מהשביל היא מאוד כלילה. אם אני אקח רכבים רכים, אז השביל יהיה להם קל עד בינוני. שוב, תלוי ברמת הנהג. לרכבים קשוחים, כמו לדוגמה רנגלרים, אז יהיה להם קל המסלול. אבל שם אני יכול לבלות חצי יום. בדרך חזרה אני חוזר בעצם את היציאה לשביל הראשי מהחנייה, ובדרך יש לי פנייה לשביל אחר שהוא מופיע שם לכיוון מדרשת בן גוריון שצבוע באדום, ושם יש איזושהי חוויה נחמדה. המסלול הוא שונה, אני לא חוזר מאותו מקום, אבל בדרך יש מקום שנקרא באר המשאלות. באר המשאלות זה קידוח מאוד מאוד ישן ומאוד עמוק, או באר השריקות, ומי שמטייל באזור עם ילדים חובה לעצור, אני אומר חובה. אומרים לילדים לבקש משאלה, לוקחים אבן קטנה, זורקים, איפה ענייני המטבע? וזה לא, עזוב מטבעות, פה זה אבנים. וזה שורק, שומעים שריקה ארוכה. אני חושב שהייתי עשרות פעמים שם עם הילדים שלי, והן קטנות, הבנות שלי קטנות, והן כל פעם רוצות מחדש, הולכים לבאר, לא רוצות את המים, רוצות את הבאר. אפשר לשלב את זה, שמגיעים לגן לאומי של בן גוריון, בעצם למדרשת בן גוריון, לשלב את זה ביקור עם מצריף, או לשבת בעצם בגן הלאומי, שם גם מקום מאוד נחמד. יפה, אז בוא נעבור עכשיו לנושאים אחרים. עכשיו שיש לנו כבר, אנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, אז השאלה היא איך אנחנו רוצים להגיע. בוא נדבר רגע על המחירים של כלי רכב, כי אמרת, מה שאתה מגדיר בתור רכים, אני צריך רק להבהיר, שזה כלי רכב רכים מבחינת שטח. פורסטר כן. כזה, שלא יחשבו אנשים שהם יכולים לקחת את ה-SUV הפשוט, הרגיל שהם קנו, המקובל, ולצלוח את הדברים האלה בלי לעשות נזק לאוטו. כן, אז רכבים שוב מתחלקים, היום בענף השטח זה מתחלק בעצם, אנחנו מחלקים את זה בעצם ג'יפאים, סלש מדריכים, יש איזושהי שפה בעצם שותף שאנחנו מחלקים את זה לרכבים רכים ורכבים קשוחים. אוקיי. רכבים קשוחים בדרך כלל זה רכבים שיש להם הילוך כוח, שיש להם כל מיני מערכות מתקדמות לצלוח שטחים קשים יותר, אבל בעיקר הילוך כוח, שזה בעצם הילוך נוסף שאני יכול לשלב, ואני משלב את הרכב בדרך כלל מ-2 על 4
ל-4x4, ואני מקבל רכב עם אחיזה הרבה יותר טובה, שהוא מיועד בעצם לדברים קשים יותר. רכבים רכים, לא מדובר על לצורך העניין ניסן ג'וק או ג'יפונים, מדובר על רכבים כמו קרוסטרק החדש, או XV, שזה הדגם הישן, או פורסטר, שזה רכבים שמגיעים בעצם עם מערכות מתקדמות, שברגע שנכנס לשטח ואני לוחץ על הכפתור, הוא מפעיל לי בעצם כל מיני בקרות משיכה על הגלגלים, כשאין לי אחיזה, אני מקבל אחיזה. יש לו מערכות בטיחות לירידה בעצם, שאני יורד, יש לי כפתור שאני לוחץ, ואם אני מפחד, בכל זאת מורכב לי ולא ידעתי מה לעשות, הרכב יודע לבלום אותי בעצם לבד בירידה. זה בעצם רכבים בעצם רכים, שיש להם את המערכות האלה, וזה לא כל רכב. עכשיו, דיברנו על עלויות. מבחינת עלויות, אם אני מסתכל על קרוסטרק, זה מתחיל סביב ה-166,000 שקל, וקדימה, תלוי באיזה רמת גימור. מסתכל על פורסטר, סביב ה-250. לא, 205,000 שקל זה מתחיל, ואז שוב, תלוי ברמת הגימור של הרכב, שאני קופץ לרכבים קשוחים, אז ניקח דוגמת הרנגלר, אז זה מתחיל עוד פעם מ-350,000 שקל לרנגלר ספורט קצר, וזה יכול להגיע לכמעט 500,000 שקל באקסטרים ריקון, שזה רכב שיש לו לשים דלק, לנסוע לשטח, יש לי כפתורים, אם אני מסתבך, לוחץ על הכפתורים, חוץ מלהחזיק את ההגה, האוטו יודע לעשות כמעט הכל לבד. שלא ברור אם זה יותר כיף או פחות כיף, אבל יאללה. זה כבר עניין של אני אישית פחות אוהב. אוקיי, עכשיו נגיד שקניתי אוטו, אני נורא שמח, אני רוצה להתחיל את הדרך שלי. איך אני יודע איפה למצוא, עם איזה קבוצות לעשות את זה? אז יש כמה דרכים. קודם כל, לא מטיילים לבד. גם אני, שיש לי המון ניסיון בשטח, מעדיף לא לטייל לבד, כי יכול להיות תמיד תקלות, פנצ'רים, אצלי זה פחות עניין של הכרה, יותר תקלות אף אחד לא חסין מהם. כן. אף אחד לא חסין מהם, גם יותר כיף לטייל בקבוצה. עכשיו, תמיד יש קבוצה של חברים שאני מצטרף, או יש המון קבוצות היום בפייסבוק, יש המון אתרים של מדריכים, לדוגמה סמלת, שהם לקוחות שלי, אז אני מוציא להם גם הרבה טיולים, מעבר לטיולים שאני מוציא באופן פרטי, והם לדוגמה יש להם קונספט מאוד נחמד, קנית מהם רכב, לא חשוב עכשיו אם זה רכב רך או קשה או קשיח, במשך 2-3 הם בעצם נותנים איזושהי הטבה ללקוחות שלהם, הם בעצם מפרסמים להם כמעט כל שבוע טיולים, לפי המותג, זאת אומרת יוצאים רק פורסטרים, יוצאים רק רנגלרים, אוקיי? שהיתרון שם, העלות של הטיול היא כמו אותה עלות של טיול רגיל שאני מוציא, אבל מה הם מקבלים מעבר למדריך? הם מקבלים שם בעצם, כל רכב מקבל בעצם מארז מאוד יפה במפנק של אוכל, הם מקבלים את המדריך שבעצם עוזר להם, הם מקבלים כל סוף טיול מתנה, הם מקבלים תמונות, לפעמים טיולים שהם באזורים ספציפיים, הם גם מקבלים תמונות במצלמים ועם צלם מקצועי. אני אמרתי, סמלת קצת פגעו בענף. הרגע הרגת את העסק הפרטי שלך. בדיוק, אני בא ואומר, רגע, אני לוקח 10 שקלים פחות, ואנשים שואלים אותי, רגע, אבל מה אני מקבל? מקבל אותי, אני מוביל אותך, עוזר לך, מחלץ אותך. כן, אבל בסמלת אני מקבל גם אותך או מדריך אחר. ומקבל גם אוכל ופינוקים, ואני אומר, נכון? וגם יש כאילו קטע בזה, זה גם בדיוק, זה קהילה. כל אחד שיש לו אוטו ספציפי, זה קצת הופך להיות בן משפחה. זאת אומרת, יש איזה יחסים רומנטיים בין נהגים למכוניות שלהם, והם רוצים להיות עם אנשים מסוגם. יש משהו מתנשא כזה. בדגמים מסוימים, אני אישית היה לי המון רכבים, אבל בדגמים מסוימים אתה רואה, לא, אני רוצה רק לטייל עם אנשים עם אותו רכב, ותראה, אני שמתי את זה, ואני שמתי את המראה, ואני את הניקל, ואני את המדף מאחורה, ולי יש מיגון כזה, ולי יש מדרגה כזאת, וזה חוויה, זה מעצים את החוויה שמחליפים חוויות, והישיבה הזאת שאתה יושב, בסופו של דבר אתה עוצר ושותה קפה, ואתה יושב עם כולם, וכל אחד מדבר על הרכב שלו, זה לא עניין של אגו, זה עניין של שיתוף. לא, זה אהבה, הם מדברים על הילד, זה הילד. כי אני פעם אמרתי, מה, חבר'ה, זה פח. אני רכב הציעו לי יותר מוכר. בשנים האחרונות, הרכבים שיש לי, היה לי קשה לשחרר אותם. אפילו הבנות שאומרו לי, אבא, אתה מוכר את טנדוש? אתה מוכר את טנדוש? כן, זה כזה טנדוש. כאילו, אני כזה, כן, מוכר את טנדוש. כן. אבל היה לי קשה, כי בשלב מסוים אתה מתחבר, אתה באמת מתחבר לרכב. זה חלק מהעניין. דרך הרכב אני חווה את השטח, ואני באמת לא חושב שהייתי יכול לחוות את זה בתור אחד שתהיה לה המון ברגל,
זה מביא אותי למקומות שלא הייתי מגיע אליהם. רווקים לא יבינו את זה, אבל הורים יודעים שלהשקיע בילד שלך, זה הוצאה כלכלית הכי קשה שתהיה לך אי פעם בחיים. זה עולה המון לגדל ילדים. זה המון כסף. האוטו, דיברנו על המחירים לקנות אותו. מה הסכום הכי גבוה שהשקעת בשדרוגים ברכב אחד ספציפי שהיה לך? וואו. כי זה עולם שגם הוא מצריך. אתה נוגע בנקודה רגישה. לפני שבוע. כן. לפני שבועיים לפני 3 שבועות החלטתי שאני מוכר את האוטו שלי וקונה אחר. אוטו יחסית ישן. בא, מסתכל, מחירון של הרכב. כלום, 37,500 שקל. טוב, בוא נתמחר. עכשיו, בהגדרה, מי שמכיר, לא משלמים על שדרוגים לרוב. לא משלמים. מסתכל. שדרוגים, 45,000 שקל. על אוטו של 30,000 שקל. עכשיו, לך תסביר את זה לבן אדם נורמטיבי. אי אפשר. אז לא קנו את הרכב ב-80,000 שקל, קנו אותו בפחות מהמחירון אפילו. אני כבר הבאתי רכב חדש, ואמרתי, טוב, הבאתי רכב חדש, שיפורים, כבר יש דברים, האוהל גג שלי, המקרר, כל התוספות מסביב, מה אני מעביר? את ה-30,000 שקל שקיבלתי על הרכב שלי, כמעט כל הכסף זרקתי גם על שיפורים לרכב החדש, לדוגמה. אין לזה סוף. טוב, יקר, אבל מתגמל. סבסטיאן ריי, תודה רבה. תודה לך. הפודקאסט מעלים הילוך עם אורן רוזנשטיין מוגש מטעם סמלת, יבואנית רכבי היוקרה והשטח המובילה בישראל.